בבקשה. על זה? בטח. והכל כמו מתוך סרט שבו הסוף ידוע, כמו מתוך סרט שלא ניתן לערוך ובו הכל עד טבוע. הוא שוכב פגוע כי דיבר אלייך מוקדם מדי, חשב אולי כדאי לו להיות כן איתך. כן, כן, חשב אולי כדאי לו להיות כן. והכל כמו מתוך סרט והוא נמצא בו לבד, כמו מתוך סרט שלא ניתן לערוך ובו הכל עד טבוע. הוא לא רגוע, לא ישן כבר שבוע, כי יש אצלך מישהו זר, כל לא מוכר, כל לא כן איתך, לא כן, לא כן, כל לא כן איתך. והכל מתוך סרט, כמו מתוך סרט, לא שומע מה שאת אומרת, רק שומע כינורות. את מקומי תפס לו איזה אפס, והוא שוכב איתך, נוגע בך, הולך איתך, יורד לך, לא כן איתך, הלוואי פוגע בך, לא כן, לא כן. סוף ידוע, כמו מתוך סרט שלא ניתן לערוך ובו הכל עד טבוע. הוא שוכב פגוע כי דיבר אלייך מוקדם מדי, חשב אולי כדאי לו להיות כן איתך, כן, כן, חשב אולי כדאי לו להיות כן. מקסים, מקסים, מקסים.